בוקר טוב, מה נשמע, מה קורה? אז אני בפול גלם שלי על הבוקר, לא סתם, קמתי לא מזמן, כבר הספקתי להתקלח, עושים פיג'מה, ולהתחיל את היום שלי. האמת שאני צריכה יותר להתלבש לעבודה, כן, אבל עדיין יש מלא בלגן מהחתונה וזה, ויש בלגן בחדר שינה, אז אולי כדאי שנסדר את זה קודם, ואז נתחיל את היום. מושג איפה החצובה שלי, יש מצב שבן יודע, אבל התוכנית להיום זה לצלם עכשיו שני סרטונים, ואז לעשות כמה דברים במשרד, ואז אולי ללכת לבריכה. אני מקווה שאני אספיק את כל זה, אבל בוא נתחיל בלצלם סרטונים. למון ווטר. טוב, אני פה הגעתי לבניין של אחותי. באה לאכול אצלה, כי זה התפקיד של אחות גדולה, להכיל אותי. סתם, הזמין האוכל, ואני אוכל אצלה, ואז אנחנו נלך לאסוף את אמוש מהבית ספר, ואני אהיה איתם קצת. וכן, הספקתי לצלם שני סרטונים, שזה הספק מעולה. אמרתי לכם, חוזרת לעניינים, תלעו לי. ז'קלין! לא, בית! שלום! אני פה עם אמא. מה קנית? קניתי סליים. קניתי בקיצור שתי סליים. תספר להם למה קיבלת סליים במתנות? אני קיבלתי סליים בגלל שאמא הבטיחה לי. לא, בגלל שהתלמידה. בגלל שהיה לי מפגש מלך בבית ספר להיפגש עם המנהלת, והיא מביאה לך סוכריה. זה בקיצור, הילדה מחוננת, הילדה מצטיינת, ואמא שלה תיקח אותנו לאכול גלידה. גלידה. אז מה קיבלת? גלידה. ומה עוד? מה זה הדבר הזה? מה זה? זה? כן. אז הבובה של נעלילה. יש לבובה כבר שם? וכל הכוסות המזילות האלה. ויש פה כוס. שזה... סלאפ. אבל איך קוראים לבובה הזאת? בוא ניתן לזה שם. בוא נקרא לה ז'יזל. לא. ג'וסלין. אמא, אם היא יותר קטעים, אבא או אמא? חיים שלי. הלו. אז יום חדש. היי. יום חדש, אני כבר הייתי בסידורים, הייתי אצל הרופאה. נו, סו כבר. טוב, נו, נלך לרופאה, אחר כך נלך לסופרפאה. מה, לא נקפוץ לביוטיקר? קפצתי לביוטיקר, החזרתי את הנעליים שרציתי להחזיר לסטרדיבריוס, לקחתי דבר ממש מתוק. קיצר, יום ממש פרודקטיבי, והשעה רק 11 בבוקר. זאת אומרת שהתחלתי את היום שלי ב-9. האמת, הייתי צריכה להתחיל אותו יותר מוקדם, אבל חנויות לא נפתחות לפני 9. ועכשיו, מה, אני סתם פה? עכשיו אני הולכת להיות ילדה טובה ומקסימה, ואני אלך לאימא שלי לעבודה, אני אשתה איתה קפה. ואז אני אלך לבית של ההורים שלי, יש איזה משקף שאני רוצה לקחת לאימא שלי, בא לי עליו רצח. ואז אני אלך הביתה, אני אעשה לי יום משרד היום, מיילים וכאלה, כי אתמול צילמתי שני סרטונים. ואז אני צריכה להכין עוגה, כי היום בערב אנחנו הולכים לעשות על האש אצל חברים. אז אני אכין עוגה טעימה, וכן.
למה באתי מפה? ואיפה החבילות שלי, דואר ישראל? אתה כאילו נוסע מולי. אתה מדליק אותי ככה עם המסעית הזאת שלך. ואיפה החבילות? מעניין כמה עולה מסעית. או איזה רכב זה בכלל? מאובטחת. כאילו זה כמו כספת על גלגלים. הלו! וואי, אני מה זה מצטערת שהוולוגים ככה כאילו עוצרת, חוזרת, עוצרת, חוזרת, אבל חוזרים לעניינים. עם קולצת ג'וז'ו חלסטרה שלי. סתם. וואי, הייתי מקודם, היום זה יום חדש כבר, ונראה לי כאילו, זהו, זה יהיה הסוף של הוולוג, כי אני רוצה לעלות וולוגים בתדירות יותר גבוהה. אז הייתי היום במסאז'. מי שלא יודעת ולא עוקבת אחריי באינסטגרם, זה הזמן לעקוב אחריי באינסטוש, כי אני מעלה לסטורי מלא דברים נראה לי מעניינים. הייתי במסאז' עם אחותי בשבוע שעבר, במקום הקבוע שלנו, והמסאז'יסטית לא הייתה, לא הכרתי אותה, והיא ככל הנראה עשתה לי מסאז' קצת יותר מדי, כי נהיו לי מלא כחולים על הרגליים ממנה, ומאוד מאוד התבאסתי, אז התקשרתי אליהם ואמרתי להם, תשמעו, כאילו, לא. אז הם אז החמודים, הם פיצו אותי בעוד טיפול מסאז' והלכתי לאחת המסאג'יסטיות הכי טובות ever. אמא, איזה מסאז' מטורף היא עשתה לי. אז הייתי אצלה, וכל הגוף שלי והפרצוף שלי והכל שמן, אז אני מתה להתקלח, אבל סיימתי לערוך סרטון, העליתי אותו. אני כל כך שמחה שאני על הווייב. עוד לא 100% כמו שאני רוצה, אבל אני בדרך לשם. אגב, ראיתם את הלק המושלם שעשיתי? כאילו, איזה פורח! אבל אני מתה על זה. כאילו, תגידו לי אם אתם אוהבים ולוגים כאלה. כאילו, לפעמים אני מרגישה שבגלל שאני לא באמת עושה משהו, נניח יש שבועות שאני פשוט בבית, כאילו כל יום עובדת בבית, מצלמת סרטון, מיילים, משרד, עורכת, עובדת על פרויקטים, כל הזמן בבית, אז כאילו אני מרגישה שאין לי כל כך תוכן שעשוי לעניין אתכם, אבל אם הוולוגים האלה מעניינים אתכם, שאני כאילו לפחות עושה וולוגים ומברברת בלי קשר, תגיבו לי. זה מעניין אותי לדעת. כאילו שאני לא ארגיש מחויבת כל הזמן לקחת אתכם להרפתקאות, וגם לפעמים לשבת בבית ולצלם. Anyways, היום אני הולכת לשבור על החיינים שלי, כי אני דודה מגניבה, סתם לא. האמת שאני דודה חרה. האמת שאני לא מקדישה להם מספיק זמן. ואני הולכת לשמור עליהם, ואז בערב אני מקווה לצלם. קניתי שני רקעים, מה זה יופי, מה זה בא לי כבר לצלם איתם? וזהו, טוב, אני לא אכפור יותר מדי, אני הולכת להתקלח, איו, אני שמן, אני כאילו. אז הגעתי לאחיינים המתוקים שלי, אילי, תגידי. הלו. באמת תגידי, ובאתי לשמור עליכם או שאתם שומרים עליי? איך זה עובד? טוב, בא לשמור עלינו, כי גם לאח, גם לא. לאח שלי וגם לאחותי יש היום מסיבת סיום של הגן. ואילה, אתה מתרגש? כן, לאח שלי יש... מה, אתה מסיים את המסיבת סיום? כן! יואו! לאחות שלי הקטנה היא לפני כמה דקות יצאה, יש לה מסיבה ב-5 ולאח שלי יש מסיבה ב-6. עכשיו אתם תראו את הקופיקו שלכם ואני אלך להכין לכם תה. נכון, תה עם עוגיות. מוכנים לזה? קיבלתי את החבילה, טוב הייתי אצל אחיינים שלי, חזרתי, קיבלתי את אחת החבילות הכי ענקיות ever, כאילו, what the fuck. זה מרימל לונדון,
מי שככה לא יודע, נבחרתי להיות השגרירה שלהם כאן בארץ יחד עם עומרי מזרחי, ואנחנו השגרירים שלהם, אנחנו הולכים לעשות איתם מלא פרויקטים ביחד, ויהיו גם סרטונים, ואני כל כך שמחה שהחברה הזאת חזרה לארץ, כי אני בעברי, עוד כשהיא הייתה בארץ, הייתי שרופה על המותג הזה. מי שזוכרת מהסרטונים הראשונים עם השפתון הבורדו של קייט מוס, קיצר, אבל... אומי גאד, בוא נפתח את זה. אומי גאד, תראו כאילו מה הם שלחו לי. כל המסקרות. מה יש כאן? יו, מוצרי עיניים, מייקאפים, קונסילרים, סמקים. וואה, שפתוני, אומייגאד. איפה אני אשים את כל זה? יו. לא, אין דברים כאלה. אין דברים כאלה. וואי, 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 וואי. תראו את כל הצלליות. מה יש כאן? מה יש כאן? אומיי, תראו, פרונות שפתיים, פרונות עיניים. נראה לי שזו החבילה הכי גדולה ever שקיבלתי מעולם ממותג אחד, בבת אחת. אני הולכת לשחק עם כל מה שיש כאן. אני מקווה שנהנתם מהוולוג הזה, ואני מקווה שהוולוג הבא יהיה הרבה יותר מעניין מזה, ואל תשכחו להגיב לי אם אתם אוהבות את הסגנון הזה של הוולוגים, גם אם אין כל הזמן הרפתקאות וכולי. אני אלך להכין לי משהו לשתות, אני אשים טלוויזיה, אני אעבוד על כמה דברים שיש לי לעבוד, ואולי אני ארוך את הוולוג הזה ואני אעלה אותו כבר השבוע. אני אוהבת אתכם מיליונים!